עזריאלי רמלה, אנחנו השופטים שלכם ב... טוטלוק! והפעם פרק VIP לפנים. איזה כיף! ידעתי שתתרגשי. בתוכנית היום אנחנו נגלה למי מההתמודדים שכולכם מכירים מהטלוויזיה, יש חוש סטיילינג מנצח. מי יצליח להרכיב טוטלוק מושלם מהפריטים השווים שכאן בקניון. דנה ועזריאנו, איזה כיף שאנחנו ביחד היום, איזה מדהים! אז דנה ועזריאנו, יש לכם חצי שעה. ו1,000 שקלים בעזריאלי גיפט קארד. וואו, וואו, וואו. אפשר להיכנס למינוס? אי אפשר להיכנס למינוס, חמודה, זה לא החיים. זה יהיה לה אתגר עכשיו, 1,000 שקל ללוק. מה אתה בשביל פה? כמה זה הטוטל? H&M, זרה. ו... כמה? כמה? ולא משנה. אחרי חצי שעה אנחנו נפגוש אתכם כאן ונכריז מי המנצח או המנצחת שהצליח להרכיב את הטוטל לוק המושלם עבורו. מה שלא תספיקו, בחצי שעה, עבוד. אז קחו את הגיפטות שלכם וצאו לדרך! אוי, זה כיף ריצת בוקר ככה בקניון. אני לא התאמנתי מספיק בשביל זה. אני רק אוהבת אופנה, מה? במה חטאתי? ג'ינס שחור תמיד, תמיד, תמיד טוב שיש. טוב, דנה מסתבכת כמובן, אני בטוח לא יודעת מה קורה איתה שם. אפשר ללכת על קרעים טיפה, אנחנו הולכים טיפה על סטריט. אני הולכת לחפש עכשיו אוברול, כי זה החיים. ברגע שאתה מוצא את המכנס הנכון, שמצאתי אותו עכשיו, אחר כך הכל זורם משם. הבעיה היא שאני לא יודעת אם זה יחמיא לי לירכיים. דנה, היא צריכה עזרה. תראו גם את זה. אוקיי, אני אמדוד גם אותך. איך הג'ינס? יושב פצצה. גם זה חמוד. עוד כמה זמן נשאר? אוי, זה? מה, לא ניקח את זה? אני מחפש חולצה עכשיו שהיא גם בייסיק, אבל טיפה לוקחת אותי למקום אחר. מייגאד! דמוי אור זה יכול להיות נפלא. טוב, נראה לי זה הלוק הנבחר. תכלס הכי מגניב למצוא אקססוריז של גברים ולהפוך אותך, להפוך אותם לשלך. אם אני הולך על הכל שחור, הייתי פתאום מערבב שם איזשהו צבע. אוקיי, למצוא עוד, מהר! מייגאד! לא. רגע, איפה דנה? היי! יו, הלכת לוק, מה זה בנאלי? זה לא חוקי. ביי. כאילו, דברים עם צבעים. קודם כל, אני מושלמת. ופתאום עלים. אין לו כלום. היא לא איתנו. כלום. משהו עובר עליה. יכול להיות פה, יכול להיות פה איזה קטע, זה של נשים. 44 של בחורות, בוא נראה אם זה... וואו. גם בחנויות נשים אפשר למצוא דברים מגניבים לגברים. טוב, היא מושלמת. תשמע לי את החיים. מבריע לי. אין מצב שהשופטים יגידו לי לא. למה הוא תמיד נתקע לי איפה שאני הולכת? במצבים כאלה צריך לחייך כדי לשבור את האויב, כאילו... לקחתי. טוב, זאת נראה לי מושלמת. אני צריכה מידה! אין לה מה שהיא אומרת לך? אני אלך. הפרדות. אין, גבר חתיך מה עושה לנשים דבר. מוכרות לא מחליטות, מאמי. מסתדר לי עם הלוק בול. די, לא יכולה לרוץ יותר. אני לא יכולה. יש פה שיט. זה מראה על אומץ. מאמי, כמה הוא עולה? לא, תקשיבי, יש לי 275. אני לוקח אותו. כפפות זה יכול להיות נחמד. 30 שקל. אני עכשיו מנמיך ציפיות. מנמיך ציפיות בא הכי קול. ארבלה, מה את אומרת? תקשיבי, נשארו לי ממש עוד 15 שקלים. אני כאילו אומר, אני לא אקנה עכשיו משהו לעצמי, אני אקנה משהו לדנה. אין, ארבל תמיד יודעת להגיד לי את מה שאני צריך. אני אלך לפה רגע, בוא. לוקחת את המנוחש. ואני פשוט מתה על שילובים של כל מיני הדפסים. 15 שקל, מה יש לנו להפסיד? מה אתה אומר? מה זה? ליפגלוס. אוי, איזה באסו לדנה זרמון. החלטתי שזה הולך להיות צמידים. לא, טבעות. אז נעשה כמו שעשיתי במירוץ, צריך את הקלה. אני בדרך, שופטים, אני בדרך לנצח. איזי, איזי. אני הולכת להקיא. עשיתם את זה?
לא מזיעה בכלל. אני מבינה שהמנצחת בדבר ראשונה. אז ככה, נעליים של ספרינג, תיק של אלדו, טבעות של אלדו, צ'וקר של אלדו, ג'ינס של אמריקן איגל, חולצה מ-H&M וכובע מ-H&M. מן. וואו. יפה, ואת אותו בטוויסט בעלילה. אני יכולה גם להראות לכם את הטוסיק שלי, הוא נורא יפה בג'ינס הזה. ראינו אותו. אדריאנו. טוב, מה עוד יש להגיד? היה קודם כל, היה מרגש, היה מאתגר. לקחתי ג'ינס מרנואר. ג'ינס ברך מרומזת. נעליים מספרינג. לקחתי חולצת בייסיק מאמריקן איגל. עכשיו את הכובע הוספתי ככה טיפה מקסטרו. והכפפות? גם כפפות מקסטרו. לקחתי חולצה מ-H&M נשים, והג'קט H&M. אני חייבת לציין שהוא לקח את זה מהנשים אחרי שהוא ראה שאני לוקחת מהגברים. שמעתי שהיו... זה ממש חיקוי. מה כואב לך? ששלי יותר יפה משלך? אבל זה לא. אבל זה כבר גרי. הלכת על הבנאלי, על השחור, נגיעות של ורוד, יעני, אני לא המטרוסקסואל הטיפיקלי, אני, יש לי את הטאץ' גם הצד הרך והנשי. אהבתי את הניתוח. אני באתי פה עם אומץ. אני לא מצליח להבין את כל הנחש, הזבובים, הציפורים, הפרחים. מאמי, זה לא זבובים, זה לא ציפורים. זה רק פרחים, ואם אתה לא מכיר את הפרח הזה, אז זה נרקיס. לי זוכה שזה מדוזות, אבל לא משנה. זה יותר אירוס מנרקיס, אבל... אירוס! אותו דבר! נשאר לי 20 שקלים עודף. וואי! זה נשאר עודף? 15 שקלים, אבל אני, בגלל שיש לי לב כל כך גדול, רציתי להביא מתנה קטנה לדנה, כדי שגם אם היא תפסיד, שיהיה לה משהו מתוק לסוף. תראי איזה חמוד הוא. כמו שאת רואה רשום פה, תקראי בקול רם. In your face. איזה חמוד. מאוד יפה, תודה. לפתוח עכשיו? בוא נראה, אם אני מפסיד אז את לא מקבלת את זה. אוקיי. אבל בוא נראה לך במה יכולת לזכות. וואו. איזה חמוד. זה ממש לא יפה. אני חושבת שדנה הרכיבה כאן לוק עם נגיעות. של 70's, אפשר לראות את זה במכנסיים, החיבור עם הכובע. אני קודם כל מטורף על החולצה, היא מהממת בעיניי. אני מאוד אוהב את התיק, ההדפסים טיפה מתנגשים לי. נהיה לך יותר מדי. השאלה האמיתית היא אם היו מצלמים אותי בפאשן וויק סטריט סטייל. היו מצלמים? היו מצלמים. אני אענה לכם, כי אני ניסיתי את זה כבר. אני אגיד לך מה, אדריאנו הלך ככה, לוק שהוא מאוד טרנדי, ניו יורקי כזה, חורף. הברכיים המרומזות. קיפול למטה. המוטיב החוזר של הוורוד המאושן, עם האפור, עם השחור, יש תחכום. לי קצת קשה עם הברכיים המרומזות, כי יש לי קצת בעיה עם כל הלוק הזה, שהוא מאוד 90's. באמת היה לנו מאוד מאוד קשה, שניכם מלאים בסטייל. והמנצח, מנצחת, הוא, היא... אדריאנו! אני מרגישה כמו הילרי קלינטון. בקיצור, אתה לוקח את כל הטוטל לוק אליך הביתה, ותבטיח לי שאתה לא חורש על הג'ינס קרעים. ודנה, את לא תשים לי כאן בידיים ריקות, את זוכה בפריט אחד עד 200 שקלים, אותו את יכולה לספח אלייך הביתה. תודה רבה לשניכם, היה הכי כיף. אתם כאלה שיקים, איזה כיף. הכי כיף איתכם. אתם נראים מזעזע. אנחנו מאיתן ניפגש בקניוני עזריאלי הבאים ברחבי הארץ.